לראות אור פה. עכשיו חושך. עכשיו חושך. אני אמרתי לה, אני הרגשתי כל הזמן שיש לי חומה מסביב. אני מרגיש שאני עטוף ויש לי חומה מגינה עליי. היום אני מרגיש חשוף בלי חומה. הרב היה לומד איתו כל יום. לא לומד, הייתי עוזר לו, לא רציתי ספרים. להגיד לומד איתו זה מאוד קשה. אף אחד לא יכול להגיע לסביבה בכלל ללמוד איתו. שמרחם עלינו. מאוד מאוד קשה לבוא לראות חדר ככה.